היום אנחנו מציירים דומם של סתיו. אז מתחילים אנחנו כמו תמיד מקו של שולחן. ואנחנו מתחילים לבנות אגרטל. ואני מתחילה משתי נקודות למטה על השולחן, כשאני סוגרת אותם בחיוך. אחרי זה אני בונה כמו שתי קירות למעלה, זה גובה של הגרטל, אבל עושים מאוד חלש, כי את הפסים אנחנו בעצם לא צריכים. למטה יש לנו הגרטל יותר כזה שמינה, אז אני עושה שתי נקודות מחוץ של קווים שלנו, של קיר, ואני עושה פסים מלמטה. אחר כך אני עושה שתי נקודות בתוך הקיר, בשביל לקבל את האגרטל יותר רזה למעלה. ולמעלה אנחנו צריכים עוד פעם לגדל את האגרטל. ואותו דבר למעלה אנחנו סוגרים שתי פסים בחיוך. ואת החיוך אנחנו סוגרים גם בחיוך עצוב למעלה, כמו שתמיד. כי אנחנו רואים כאילו את העיגול של הגרטל למעלה. אבל היא עכשיו בצורה של אליפסה. באותו שנייה, עם מחק, אנחנו צריכים למחוק את כל הקווים ופסים שאנחנו ציירנו לפני, שאנחנו לא צריכים עכשיו. אפשר לעבור קווים על הגרטל יותר שמן, בשביל שאתם רואים אותה יותר יפה. ומפה אנחנו מתחילים לשים בתוך הגרטל את כל העלים וענפים. מתחילים. בצד הימין יש לנו כאילו פירות יער כזה בצבע אדום. ואני בונה ענף, ומנקודה למעלה אני עושה כל מיני קווים בכל הצדדים. ועל כל הקו אני שמה עיגול. זה הפירות יער שלנו עצמו. אחר כך אנחנו מתחילים לצייר על הגדול בצד שמאל. את העל הוא כמו איש כזה, כן? יש לו פס ישר למעלה, הכי למעלה שזה כמו ראש. יש שתי פסים בצדדים שזה כמו ידיים, ושתי פסים בצדדים כמו רגליים. אז אנחנו עושים ככה 5 קווים. אחד למעלה, שתי בצדדים ושתי בצדדים יותר למטה. ובונים מפה עלה. ובמקום מה שנשאר לנו פנוי, אנחנו יכולים לשים כמה ענפים קטנים עם הרבה עלים. לא לשכוח שעל השולחן יש לנו כמה פירות יער, כמה עיגולים קטנים שהם נפלו, ובצד השני אפשר לצייר אחד עלה, עושים פס באמצע ומשתי צדדים למעלה ולמטה כמו חיוך. למטה חיוך ולמעלה חיוך עצוב. ככה אנחנו מקבלים עלה. ואנחנו עוברים לשלב הכי כיף, לצבוע. היום אנחנו משתמשים בהרבה צבעים, חום, אדום, כתום, צהוב, כחול, תכלת וגם קצת ירוק. האם אין לכם צבע כתום? אפשר לערבב אותו עם אדום וצהוב. בשביל לקבל צבע תכלת אנחנו יכולים לערבב כחול וקצת לבן. מתחילים לעבוד עם צבע צהוב.
אנחנו צובעים את כל האגרטל בצבע צהוב. ולא לשכוח שתמיד יש לנו מקום עם צל ומקום עם אור. בצל יש לנו צבעים יותר כהה ובאור יש לנו צבעים יותר בהיר. אז עם צבע כתום וחום אני עוברת קצת קווים. בצד אחד אני מוסיפה יותר צל, ובצד השני של הגרטל אני מוסיפה קצת פסים בצבע לבן. אחרי הגרטל אני מתחילה לצבוע את כל הרקע מה שיש לנו, ואני לוקחת צבע תכלת, אפשר יותר בהיר עם יותר לבן, אפשר פשוט תכלת מוכן מה שיש לכם בקופסה, ואני עוברת את כל הקווים, את כל הציור מה שיש לי, ואני צובעת מאחורה העלים, הכל בצבע תכלת. שולחן ומאחורה הגרטל יש לנו צבע כחול. אני השתמשתי כחול תכלת ביחד בשביל לא לקבל ממש צבע כהה, כי אנחנו גם צריכים להוסיף צל מאחורה של עלים ופירות יער על השולחן. אז אני ערבבתי כחול ותכלת ביחד, ולא לשכוח לעשות צל מאחורה הגרטל. אחרי שסיימנו את כל הרקע, אני מנקה את המכחול. אני לא משתמשת במים כצבע גואש. בתוך הגואש יש כבר מים. אז אני מנקה פשוט עם מגבון או איזשהו בד רטוף. זה גם בסדר. ואני מתחילה לצבוע את כל העלים שלנו, מה שיש. בכל הצבעים, צהוב, כתום, אדום וקצת ירוק. אתם בוחרים איזה צבע אתם רוצים, אפשר לערבב באחד עלה, אפשר לשים כמה צבעים, כי זה סתיו, אנחנו רואים בעלים את כל הצבעים של סתיו. רק עוד פעם, אני אומרת לכם לא לשכוח על מקום של צל ואור. בכל העלה אנחנו צריכים לקבל קצת צבעים יותר כהה וקצת נקודות בצבע לבן, מקום של אור. פירות יער, העיגולים הזה, אנחנו צובעים בצבע אדום. ועוד פעם, לא לשכוח צל ואור. אני בחרתי יותר למטה בצד שמאל. אני עשיתי אחרי שאני צבעתי את כל העיגולים בצורה של עיגול בצבע אדום. אני לקחתי צבע חום ועשיתי בכל הצד שמאל קצת פס בצבע חום כמו צל. ובצד השני אני לקחתי צבע לבן ועשיתי מקום של אור. בשביל לצייר את כל הענפים, אני ערבבתי צבעים חום, ירוק וקצת שחור. ועשיתי את כל הענפים באותו צבע. גם בתוך העלים עשיתי את כל הענפים קטנים כזה באותו צבע.
גם לא לשכוח, אפשר לעבור את כל הקווים של הלין קצת בצבע חום, כתום, ולא לשכוח לעשות עלה על השולחן, גם עם כל הענפים בתוך העלה. ובעצם זהו, סיימנו להיום, ולא לשכוח לשלוח לי בחזרה תמונה עם ציורים היפים שאתם ציירתם היום איתי. תודה!